שמי כל הזמן יעקב, לא השתנה. מאז שנולדתי עד היום הזה, כן? שם משפחה לא היה רק יוסף, אלא שעלינו ארצה זה היה בלבול. שם אבא שלי גם יוסף, ושם המשפחה נהפך ליוסף, על כל מקרה. אבל אתה יודע, כאן הסתדרנו עם השם הזה וזהו. לפני כן היה דגמי. דגמי? דגמי, כן. היה, ואתה יודע, לפי הכתובות הללו, מה שנכתב, אז אמרו, לא נשנה, לא שינינו את זה עד היום הזה כמובן. עכשיו, אני נולדתי בעיראק, עיר בגדד. אני עליתי לישראל בגיל 4.5 בדיוק. נולדתי בשנת 46, 9/9, ועלינו ארצה בשנת 51, מרץ 21. כן? ושמו אותנו בשער העלייה. כמובן, אתה יודע, עברנו מין מעבר, אתה יודע, הכל, לא רוצה לומר את זה, מה היה? צד הצניעות על האבקה. לא רוצה לומר את זה, בצניעות. אבל גם אתה כילד? כן. שני האחיות שלי, הן יותר מבוגרות ממני. ועברנו שלושתנו, הילדים העבירו אותנו, וכך הלאה. ואחר כך פגשנו את ההורים והצטרפנו אליהם. טוב, היינו בשער העלייה בערך חודש, עד כמה שידוע לי, מפני שהייתי בגיל 4.5, הרי בליווי מלווים אותי. ומשם אמרו, אנחנו צריכים לעבור לאיזה מעברה. צריך להיות ברחובות. נדמה לי מעברת ג' או ד', משהו כזה הייתה ברחובות. אז ההורים שלי ברגע שראו רכבת שחוצה, אז בשביל הילדים, אתה יודע מה, המעברה זה מאוד מסוכן. אז החליטו לא להיות במעברה הזו, ואז אמרו, יש גבעת הברנר, ובאנו לכאן. והיינו כמה משפחות, כמובן סבא וסבתא מצד אבא, ואח של אבא היה עדיין רווק, אבא היה בכור, היה לו שני אחיות, כל אחד היא גרה, אחת בנס ציונה, ואחד בקריית מלאכי. והדוד נשאר כאן. כולם עלו ביחד או בשלבים? לא, בשלבים. בשלבים בכלל. אתם הייתם האחרונים, הראשונים? לא, בוא נאמר אמצעים. זה משנות ה-50 עד סוף 51. אנחנו במרץ הרי הגענו לארץ. אני שנייה עוצר אותך, סליחה, פשוט אנחנו נדבר על הארץ, אבל אני יודע שהיית מאוד צעיר, אבל יש בכל זאת זיכרונות שיש לך משם? יש לי קצת זיכרונות בצורה מעורפלת, מפני שלא הייתי בבית ספר. תנסה כל מה שאתה כן זוכר. לקחו אותי אז, אמרו, למד אותנו בחדר, כמובן. הרי עד כמה שזכור לי וסיפרו, איך קוראים לזה? בית כנסת גדול, מסעוד השם טוב, קוראים לזה, שאז אמרו, נזרק הרימון שם, כן? שנפצעו, וזילקה. גם היה מין, איך קוראים לזה, לביתן הגדול. נו, לא בית כנסת, אלא ענק, לומדים שם תורה. בית מדרש? בית מדרש, בדיוק. בית מדרש היה שם. רגע, זילקה, סליחה, זה שם של מקום? לא, שם משפחה. הרי ידועים בעלי שם, אשר בנו את בית המדרש הזה, כן? היו מלמדים תורה. האחיות שלי, הרי יותר מבוגרות ממני, יש לי אחות בערך 4 שנים יותר גדולה ממני, והשנייה האמצעית 2, בדיוק, כלומר מה שהפרש, ואלה עוד יותר, אחים. אז שתי אחיות. שני אחיות. אחת גרה במצרון שתיבדל לחיים ארוכים, ואחת גרה בראשון לציון, כן? אבל סבא וסבתא היה לי, דוד מצד אבא היה כאן, והוא התחתן, וברוך השם, יש לו ילדים, הכל, ואפשר להגיד אפילו ניני מגיע, כל כך מוקדם. וכאן היה לנו, בוא נאמר, היה לנו עצמאות. אני שאלתי אז את אבא, תמיד הייתי סקרן, הרי תמיד הייתי צמוד איתו,
אז שאלתי את אבא, איך אנחנו בעיראק הסתדרנו? הוא אומר, תראה, היה לנו בית, היה לנו הכל, אבל אמרתי לו, איך פה בארץ אתה מסתדר? הוא אומר לי, תראה, כל יום שאתה הולך בראש זקוף, זה שווה עולם. לא משנה מה שהיה לך. מה שהיה לי בעיראק זה לא אכפת לי, אבל לא יכולנו ללכת בראש זקוף, שלא יגידו אנחנו ואנחנו, כן? הרי אתה יודע, מנטליות ערבית, כן? אבל ואז הסקתי מסקנה כמובן, המבין יבין, והיה שקט. מה שהוא הסתדר טוב טוב, הרי הוא עבד בגבעת ברנר, זה מפעל שהיה למיצי רימון, והתפרנס בכבוד אפשר לומר, ואחרי זמן מה חלה, עקב הגשמים וכל אלה, היה לו אסמה, וברוך השם הסתדרנו, לא הזדקקנו לאף אחד, אבל כל הזמן גרנו בצריף. עכשיו הוא דאג גם כן להורים שלו, עוד צריף היה לנו עוד כאן, כן? ממול. הרי נפטרו והם קבורים כאן בארץ, כן? כלומר, אני אפשר להגיד דור שלישי, האחיות שלי זה דור רביעי וחמישי כבר, כן? ומה אבא היה עושה בעיראק כשהוא עבד שם? היה לו בקר, מגדל בקר. מה, בתוך העיר? בתוך העיר, בתוך העיר, ואני מתפלא עד עכשיו. אני דרך אגב, הרי יש לי טלוויזיה, אני רואה את עיראק, כן? הרי יש לי צלחת, אני רואה טוב טוב את עיראק. ולמדתי את השפה גם כן, שלהם, לא שלהם. הרי ליהודים הייתה להם שפה משלהם, כן? כמו היידיש, כן? אבל זה שפה יהודית היינו מדברים, וגם משפה ערבית, כן? אתה זוכר משהו מהגידול בקר שלו? היית הולך לראות את זה? כן, אני זוכר, זה היה לנו חצר הכל, אני זוכר משהו, ככה טיפה, לא כל כך, אבל תמיד בעלי חיים אני אהבתי ועד היום הזה אני אוהב בעלי חיים. גם כן פה גידלנו עזים, גם היה לנו פרה, היה לנו עופות, ועד היום יש לי עופות ויונים קצת. אז הבקר שהוא גידל זה היה בחצר של הבית? כן, חצר, רחבה, הכל, בתוך העיר בגדד, תתפלא לשמוע. מדהים. וזה הבית שלכם? שלנו, פרטי היה. בלי, לא בניין עם שכנים או משהו? לא, שכנים תמיד יש. תמיד לכל אחד היה מגדל, היו מסודרים בצורה לא רגילה. אבל מה, זה אפשר להגיד ברחוב הראשי, זה היה. בערבית קוראים לו שרע אל-רשיד. רשיד כלומר כמו הרצל, רחוב הרצל, כן? אבל לאט לאט אתה יודע, אומרים, חתכו את הבתים והרחיבו את הכבישים, הרי אז שלטו גם הבריטים שם, כן? וסבי גם כן היה לפני קום המדינה, וזה היה בצפת אפילו. אז אמר, מה, אין כלום בארץ. כלומר, מיעוט של יהודים. דרך אגב, סבי, היסטוריה שיש לו, הוא היה שבוי ברוסיה, מתקופת הטורקים. אבא או סבא? סבא, סבי, אמרתי, כן, סבא שלי. התחתן שמה והייתה אשתו בהיריון, ואחר כך אמרו, למי שייך לאיזושהי מדינה, שיחזור. זה, איך קוראים לו בערבית? עסמלי. עסמלי, כלומר עות'מאני. הוא היה מספר לנו כל הסיפורים מה שעבר, כן? ועברה היסטוריה המשפחה, אבל הם ותיקים בבגדד, כלומר דורות. אבל למה לקחו אותו לסוריה? למה הוא היה בשבי? מה? למה הוא היה אסיר בסוריה? הכינו, לא בסוריה, ברוסיה, סליחה. ברוסיה, הרי הטורקים. אבא שלי היה צריך להתגייס לצבא, כלומר, הוא שילם כמובן שוחד, בכדי שיעשה מילואים. בערבית קוראים לזה חטייאת. מילואים זה חטייאת, כן? אומר, שילמתי 50 דינר בכדי שאני אעשה את המילואים, ולא להיות, כלומר, לשרת כמה שנים טובות. יהודי. כלומר, הם עמדו על זה שיהיו, כן? היו חוקה כזו, ואם לא, תשלם כסף, כן? כל דבר בכסף, פותרים. עכשיו שעלינו לארץ, היה לנו, אפשר להגיד, טוב. אני לא אומר שהיה כל כך גרוע. ידענו לחיות, אבל מה? היה צנע, אבל היה אחווה. ממש אחווה. לא היו עיניים גדולות,
אני ככה, אני אהיה ככה, אני אקנה בית כזה, יש לי כך. מה שהיה, הסתדרו, והיה אחווה. היום, אתה יודע, הכל יש, ואתה רואה מה, איזה מין אחווה, כן? עכשיו, עליי, אני הרי למדתי סך הכל 10 שנות בית ספר, כן? יש לי כמה מקצועות טובים. הייתי חרט בזמנו. הייתי קודח, כלומר יסודות של בניין, זה קידוחים. עבדנו קצת בחשמל, עד שהגיע המצב של המיתון, כן? ואני בחרטות הרי נפצעתי לפני כן. ושיקמו אותי כל זה, ולא רצו לגייס אותי לצבא, אמרו לי, אתה יכול להיות משוחרר. אנחנו עמדנו על זה, והיה לנו מין רוח בארץ. היינו גדנאים, יש לנו מושג טוב טוב לפני הצבא, וכולם התגייסו. אז מה, אני לא התגייס? אז אמרו לי, אתה יכול לעשות מילואים. 3 חודשים נתנו לי, ואחר כך, אחרי כמה חודשים, אתה יכול ללכת למקומות אלה, בקשרים לשרת, בכל מיני מקומות. וככה זה היה. וברוך השם, היה טוב לי, ואחר כך עבדתי בבית מסחר בתל אביב. אני לא יודע, אולי אתם מכירים אותו. איך נקרא? ירושלמי. זלמן ירושלמי. אלה האחים ירושלמי היו ממש נכס למדינת ישראל, לכל דבר. ועבדתי שם קרוב ל-15 שנה. ותגיד, ההגעה לפה לארץ, כן. אז תיארת שאבא היה שמח שפה אפשר ללכת בראש זקוף, אבל היה להם גם קשיים להסתגל? לא, דווקא הוא הסתדר טוב טוב. למה הוא הסתדר טוב טוב? הוא אומר לי, תראה, אתה, לפחות אתה קיבלת את המדינה בחזרה. הוא אדם מסורתי, אבל לא מאלה הפנאטים. הוא מקבל כל אדם. אבל מה, הוא אומר, זה הגאולה שהגענו למדינה. אתה הולך בראש זקוף, לא משנה אם תהיה עשיר או תהיה בינוני, לא משנה. אבל אתה הולך בראש זקוף. כמה שהיה לו חברים, הוא אומר, זה קשה לחיות איתם. הרי האנשים חשדנים, אתה לא יכול לתת אימון בהם. ועד היום הזה, כן? הרי המנטליות שלהם בכלל שונה מיהודים. למשל, יהודים, אני אביא לך דוגמה. אם מישהו איזה, נגיד, בן מיעוטים, מתנכלים לו, אנחנו מתערבים. לא שאלה שאנחנו באים להכות, אנחנו דוגמה בכלל אחרת. הם לא. וזה יהודי, תקעו בו, כולם. לא יודע למה ואיך, כן? אז יש הבדל, כן? המנטליות, אני מתכוון. בוא נאמר, אני בכלל, אני לא אוהב להתחבר אליהם. ואמרת על אבא שהוא היה מסורתי. איך היה בבית? שמרתם שבת? שמרנו שבת, הוא לא הדליק בשבת. אני כמובן, אני לא חסיד, כן? אבל אבא שמר, אמא, אין דבר כזה. תראה, הם באו מבית כך, הרי מהגלות. והיה בסדר, מסתדרים, מה לעשות? הרי הכל השתנה פה בארץ, גם כן, אתה יודע, גם הליבוש. מה, איך היה נראה הלבוש שם לעומת פה? יש ליבוש יהודי, אבל צנוע. זה צריך להיות צנוע. זה קודם כל להיות צנוע. וזה מאוד היה חשוב לכל אדם. אין דבר כזה להיות מאלה מהרחוב, כן? ובוא נאמר, הם עם גם כנקמן היה. היה להם מין גאווה כזו, זאת אומרת, אני ואני להיות אבו עלי. אז היו כמה רחובות, או למשל, דוגמה, עד כמה שידוע לי פה בארץ, אומרים ערב שיבלי. ערב שיבלי אלה מעיראק, מבגדד עצמה. שיבל, זאת אומרת גור אריה קטן, כן? אלה היו מופרעים, אומרים ברחוב הזה, בבגדד עצמה. אבו שיבל. אבו שיבל, כלומר, אבא של הגור אריה, כן? אבל יש לנו פה ערב שיבלי, בארץ. האנגלים הביאו אותם. הרי היה מלחמות שם בין חמולות אומרים. או למשל ג'סר א-זרקא, מה זאת אומרת? מירדן, כן?
זרקא יש בירדן גם. אז הביאו אותם לכאן. ואני חוזר חזרה כן. לבית שלכם, אז אמרת שהם היו יותר מסורתיים ומתלבשים יותר צנוע, כן. והיו גם מסורות מיוחדות סביב חגים של חגים זה עיראקים? חווה, כן, של העיראקים. מה דרך למשל? אגב, עד כמה שידוע לי הסיפור, יש כמה סיפורים אני אביא לך. סיפור של הפרהוד, כלומר הפוגרום שהיה, כן. נולד לדודה שלי, שהייתה גם כן לידינו, נולד לבן וצריכים לעשות לו ברית. ועשו לו ברית, והיה בן אדם, אתה יודע, עוברים בשבים, אז הוא עומד, אז מצד הסבתא, היה לה עוד דודה, שהציעה לבן אדם שעומד בחוץ, שיבוא שיתארח. לא, אני לא רוצה. בכל אופן שכנעו אותו, נכון היה מוסלמי, כן? אז בוא תתקבל, בוא תראה את הטקס, תראה את הכל, ישב הכל, תכבד, אומרים בצורה הכי המכובדת, ונראה שהוא מכובד גם. אומרים שהיה פוגרום, הוא היה קצין משטרה, הוא עמד על השער, אין להתקרב לבתים האלה, אין. הם לא ידעו, רק בזמן הפוגרום, כן? זה הסיפור הראשון שסיפרו בשנת 41. כלומר, הוא הגן עליהם. כן, הוא עמד, הוא שוטר, קצין, הכל עמד, אין לך מה להיכנס. זה אחד. שתיים, לי קרה, אומרים מקרה, שההורים שלי הלכו לעשות קניות בשוק, ורוצים אותי, למצוא אותי, פשוט חטפו אותי. מאיזה סיבה חטפו אותי? כנראה, ככה משערים. איזה מוסלמיה חטפה אותי, אומרים, הייתי בגיל 4 או 3.5, משהו כזה. אומר, אבא שלי עד שמצא אותי, שאני מתיישב ואני לא רוצה לזוז, מפני שהיא זרה לי, ככה הרי בתור ילד. אז לא רציתי לזוז ועמדתי על זה. היא רצתה לקחת כמובן באיזה פינה ולקחת את הצמידים. הרי בדרך כלל שמים, אתה יודע, אני לא אוהב את הרושם הזה של הצמידים וכל הזהב. זה סתם, אתה יודע, מה הגורם לזה. אז כנראה רצתה לקחת את הצמידים, להפסיד אותי וזהו, לזרוק אותי הצידה. וככה הם שערו, אז באותו זמן אסור לצאת. זה היה הסיפור עליי. אבל כן? הוא פשוט מצא אותך ולקח אותך? או? כן, מה, צרח עליה וכל זה. טוב, לפעמים אתה יודע, גם היהודים לא עד כדי כך תמימים. גם לא, כלומר, ברגע שהם צריכים לצעוק על מישהו, צועקים. אבל הם חמולות. אתה לא יכול לצאת מהם. בעד היום, כמובן. כן, הם חמולות. אבל היו הולכים בבית הכנסת, בבתי קפה כמובן, היה בתי קפה של יהודים. כן? גם אותי היה לוקח. אבא שלי היה לוקח אותי לבתי קפה של יהודים, מספרים את הסיפורים וכל זה, אבל בשבתות לא היה הולך. מפני שאתה יודע, זה לא נהוג. וזה מה שזכור לי. האחיות שלי, הרי יותר מבוגרות ממני, אתה יודע, אלה צריכים לשמור אותם בצורה צנועה. כן? וכשבאנו לארץ, הסתדרנו איכשהו. אבל ברוך השם, הסתדרנו בצורה מכובדת. אני את האמת, גם כי ניסיתי לבנות בית בישראל כמובן, אבל לא הצלחתי לגמור, גם כי הייתה לי תאונה שנייה. כשעבדתי בקידוח, הסתובבה לי הרגל ונשברו העצמות, אל תשאל, והסתבכתי, אחר כך עברתי ניתוח לב, וכל מיני, כמה ניתוחים. אבל ברוך השם, זה אני, כלומר מהכוח הרצון שיש לי לחיות, כן? אני חזק בדברים האלה. שזה אני מתפקד ועומד על שלי, וברוך השם, זה הגורל. כן, שאלות, אתה יכול לשאול עוד שאלות. אז סיפרת על הבילויים שהיו הולכים לבתי קפה למשל. יש עוד בילויים שאתה זוכר כמו טיולים, או כן. הולכים לראות סרטים? סרטים כן, גם כן הולכים וגם כן טיולים, כלומר מחוץ לבגדד. הרי אומרים לבגדד למשל יש אבו סיידה, דיאלה. עד היום השמות האלה כמובן ישנם. תספר לי על המקומות האלה קצת, מה היו הולכים לשם לעשות, או מה אתה זוכר? זה לחגים.
בחגים הולכים, כמו שכאן יוצאים לפיקניקים כאלה. וישנן משפחות הרי, כן? והיו הולכים למשל נביא יחזקאל, כמובן, מדי פעם. זה רחוק מבגדד כמובן. והיו הולכים גם כן לעמרה. זה עזרא הסופר, שהוא קבור שם בעמרה, כן? גם היו הולכים, אבל זה רחוק, ליד בסרה. בסרה היא עיר נמל דרך אגב. היא עיר נמל, הרי יש לה מין אגם גדול של הפרת והחידקל מתחבר לשם. וישנם מוניות והולכים בשט אל-ערב. שט אל-ערב בפרס הפרסי. הערבים אומרים שט אל-ערב, הפרסים בפרס הפרסי או משהו כזה, כל הכינוי, כן? דרך הים. אבל דרך אגב, לפי מה שמספרים לפני איזה 250 שנה אפילו יותר, מאז שמעיראק היגרו הרבה להודו. יהודים, כן? ויש עד היום יהודים מעיראק שהיה מין מגפה אומרים. כל מיני, בוא נאמר כמו שושנת ירחו, משהו כזה. היה חלק מתעמרים אומרים וכל זה, אז ברחו, עזבו, כן? היה מין מגפה כזו של מלאריה, כל מיני אומרים אז ברחו. ודרך אגב בהודו זאת קהילה של יהודים יוצאי עיראק והם חיים שם, כן? אותם מנטליות, אותה שפה דיברו וכל זה, אבל רק בהודו, בבמביי, דרך אגב, כן. תגיד, אתה יודע להגיד או זוכר משהו מהדרך שלכם בעלייה? אני זוכר במטוס. זה אני זוכר טוב טוב. איך הרגשת? בוא נגיד לך, אני בתור ילד הרגשתי טוב, אבל חלק אומרים שהמטוס שלא ייפול, מה אמרו? צריכים לזרוק כמה מזוודות. וזרקו. מזוודות שלכם? מזוודות של כל הנוסעים. כן? בחלקם זרקו. הרי באו, אתה יודע, הכל לקחו. הממשלה הקפיאה את הכל, הבתים, הכל. לא יכולת למכור. אנשי בגדד, אני מתכוון. לא מוסול, או למשל ארביל, או למשל בסרה. לא התלבשו עליהם. דווקא, הרי מה קורה פה? עד כמה שידוע לי, בבגדד היה שדה תעופה. בכל אלה באים מכורדיסטן לבגדד, נשארים כמה חודשים ועולים לארץ. או למשל ממוסול, גם כן. לא היה להם אז שדה תעופה. זה המקום העיקרי שהיה בבגדד, כן? אז מכל הערים האלה באים לבגדד וטסים לארץ. או לקפריסין, מקפריסין הם מביאים אותם לכאן, כן? אז אתם כמעט לא לקחתם איתכם רכוש בעצם. לא, לא, גם כן לא נתנו לנו. אומרים אפילו זהב, מה שהיה. אין דבר כזה. מה כן הבאתם איתכם שאתה זוכר? היה איזה כלי או... אני זוכר דבר אחד, כלומר כובע נתנו, היה לי. אני זוכר את זה עד היום, אפילו עד כיתה א'. היה לי בצבע תכלת. עד היום זכור לי, וזאת אומרת עד... איזה מין כובע? מין קסקט כזה, כמו של הרומנים. בדיוק אותו דבר. ואני עוד זוכר, עוד דבר מה היה, תן לי לזכור, שכחתי מזה, דווקא פרח לי. תמונות, בגדים? תמונות, הכל. היה, בגדים, כל זה. היה לי. הביאו את הכל, חלק מהבגדים, כלומר של ילדים, מה יכולים? הרי אתה יודע, חיפשו, כן? והתלבשנו טוב טוב, כמובן. אחרי שאתה בא לארץ, לא ידוע מה יהיה, אבל היה בסדר, עם הבגדים, הליבוש היה טוב, כן? איך מבחינת שפה הסתדרתם כשהגעתם לארץ? אני אגיד לך דבר אחד, את האמת. אני עד היום חרותי. לפעמים היינו במעברה, הרי על פי רוב היו מאותו עדה, והם מדברים עיראקית. אז לפעמים היו אומרים לנו, אתם ערבים. אני לא מאשים אותם. מאיזה סיבה? הרי אנחנו בשנת 51. כמה שנים המדינה? סך הכל 3 שנים שקמה? אתה יודע, היה להם חשבון עם הערבים. אז בטח הם לא סובלים אותם. זה לא שלא שהיה לי מין ויכוח מה אמרו, אז התביישנו. התחלנו להשתדל, אבל
עד היום הזה אנחנו מדברים אותו שפה, כן. כל אלה המבוגרים שהיום היו אז ילדים, מדברים אותו שפה. אבל מה, אני רוצה להגיד לך דבר אחד, מה שמפתיע. היה שכן שלנו פולני, הילד בגיל שלי, שהיה בכיתה א' וב', כן? קוראים לו עד היום דובלה, אני זוכר אותו טוב טוב. היה מדבר עיראקית כמו שאני. פרסי, עיראקית. אין דבר כזה, זה חוק. וואלה. כן. איך זה שהם דיברו כמוך? למדו איתנו במעברה. על כורחם. דיברו. אני אומר לך פולני. הוא דיבר עיראקית. מדהים. כן. ואמרת שהייתם במעברה תקופה ואז עברתם 5 שנים היינו, לא, היינו באוהל, אחרי כמה חודשים העבירו אותנו לבדון, כמו צריף, בדון, כן. בדון, כלומר מברזנט, כן. מרופד היה, כן? בדו עשו את זה, וכמובן לא היה רעפים, היו שמים את הברזנט, מעל הברזנט טול כזה, מין זפת, זה לא נכנס גשם, את האמת, כן? אבל ברגע שהייתה הצפה, אגם. כל בילו סנטר זה אגם. זה מעברת גבעת הברנר. פה עקיר נקראת, כן? עד הגבול הזה עקיר, אבל שם גבעת הברנר. למה גבעת הברנר? ואז לקחו חלק גבעת הברנר בשטח, שהקימו את הכותנה וכל זה, אם ידוע לכם, כל הנושא הזה, שהייתה לנו שכונת יחד על אם הדרך. איזה 40 בתים נטושים או 50 בתים של הערבים שעזבו אותם מקום. על הכביש היה. נדמה לי רק בית אחד נשאר, כן? אבל הכל, היו כמה קומות אפילו על הבתים האלה. שם, בכביש 40, בדיוק סמוך לכביש. הרי הרחיבו וכל זה. שהיו גם כן, זה שייך לקריית עקרון. אבל כל זה הייתה מעברה, כל השטח הזה הייתה מעברה. אגם. ואספו אותנו גבעת הברנר לזכותם. אספו את כל הילדים, אני זוכר את זה טוב טוב. זה. והאחיות שלי גם כן הלבישו אותנו, הכל, אתה יודע, זה... האכילו אותנו, בערך אומרים איזה שבועיים, עד כמה שזכור לי. זה לא יום ולא יומיים. אבל לזכותם, אני לא שוכח את זה. אלה מלח הארץ. דרך אגב, גבעת ברנר לפני קום המדינה, 20 שנה לפני קום המדינה, ב-1928 כמה. אז היו לך גם רגעים שהרגשת שיש איזה הבדל? כלומר, למשל אומרים לכם אתם ערבים במעברה? לא, זה שהיינו ילדים, כן. אבל היו זמנים אחרים שהרגשת לא, שמכבדים ודואגים? לא הסתדרנו. הרי איתי למדו למשל פולנים, בולגרים וגם רומנים. בתימנים מיעוט היה. אבל היו הרבה עיראקים, כן. היום יש עדיין איזשהם מסורות או דברים שאתה, מעיראק שאתה שומר, אפילו ברמת לאו דווקא מסורות דתיות, אבל מנהגים או... מנהגים כן, אנחנו שומרים את המנהגים, כלומר, קודם כל כשרות זה חייב, לא משנה מי אתה, אבל כשרות זה חייב. מה זה כשרות? כלומר נקי. כלומר אם אתה לוקח עד היום, אם אני עושה את הבשר, אני צריך לנקר אותו טוב טוב. הרי זה בריאות האדם, כן? מה זה כשרות? זה לא שאלה שאיזה רב עומד על הראש שלי וכל זה. הרי למדנו את זה מבית. וגם כן, תראה, דרך אגב, גם היהודים, הרי זה חוקה. לא כל אחד יכול לשחוט. זה לא כמו שאר העמים. אני לא מסוגל גם כן לראות שחיטה של עוף, כן? בתור יהודי, כן? הרי לא התחנכנו לזה. אז זה טוב החינוך הזה, אני אומר. בוא נאמר, אני יכול לכבד את הדת, ואני אכבד את הדבר שאני בכלל לא מסוגל לעשות את זה חופשי. כמו שאר הדתות, כן? זה גם כן יתרון טוב, בתור אדם. אם שוחט, אז זה הבעיה של השוחט, לא אני. אני לא רואה את זה, כן? עיראקית אתה עדיין מדבר עם אנשים פה? כל הזמן, כן. גם אני חזק בעיראקית, אבל אני לא יודע לכתוב. לא למדתי הרי.
רק את המספרים כן למדתי. מתי למדתי? בבית מסחר שהייתי בתל אביב. וואלה. כן, בשביל הצ'קים לפעמים היו נותנים לנו. אבל את האמת, אני עבדתי, הרי הם פולנים, ממוצע פולני מביאליסטוק, כן? אבל היו מכבדים אותי, אין, אני לא הרגשתי מין, אבל מה, ידעו לכבד. ונולדתי להיות סוחר, להיות סוחר. אני עשיתי הרבה דברים במסחר, שכל אחד לא האמין שאני יכול להגיע לזה. מרגיש שזה הגיע מאבא גם? מהמשפחה? אני לא יודע, זה בגנים, אבל הייתי ישר. ותגיד... למה? אני אגיד לך, אני יש לי זיכרון חזק. כלומר, אין דבר כזה, אני אפתח עכשיו כמה עולה, אני לא אסדר אותך. שניכם, יש לכם מפעל, אתה תקבל את המנה והוא יקבל את המנה. גם אתה משפחה והוא משפחה, וככה עבדתי. אני יקים אפילו, לא הולכים לפולני, רק יעקב. אני אומר להם מחיר במודיעין. לפעמים בעל הבית מתווכח איתי, איך אתה קבעת שזה המחיר? אמרתי לו, אני יודע לי. לך תבדוק ותראה. אני יודע כמה זה עלה לנו, כמה זה עולה. מדהים. אני הייתי בנוי לזה, כן. רציתי לשאול אותך גם על אימא קצת יותר. כן. גם מה היה השם שלה? השם של אימא שלי קוראים לה נג'יה. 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 יש נג'י, זה בשם זכר, יש נג'יה בשם נקבה. כן. גם בארץ או ששינו לה את השם? לא נשאר אותו שם, לא שינתה ולא כלום. למשל, אחותי הבכורה, קוראים לה רותי. מי קבע? המורה. אבל קוראים לה סועד. זה אחד. האחות האמצעית, שושנה. השם שלה סמירה. ואני נשארתי יעקב, למה, אתה יודע, מה יש לשנות? ינקלה? ואמא עבדה כשהגעתם לארץ? אני מניח לא, בהתחלה לא עבדה, אחר כך היא עבדה. ובבגדד היא לא עבדה? לא, איפה? בחורה תעבוד בבגדד, זה אסון טבע. אבל היו כאלה שהיו לפעמים עושות בבית כל מיני דברים. בבית כן, לתפור, כל אלה, כל מיני, כן. היה משהו מיוחד שהיא הייתה עושה, או מוכרת אפילו, משהו שהיא מכינה לא, בבית? או... לא. היא ידעה לטפל בילדים, הרי אימא שלי, יחד איתה עם 11, משפחה די גדולה היא מצד שלה. מצד אבא שלי, יש לו אח ושני אחיות, כלומר 4. כן? ובארץ כשהיא התחילה לעבוד, במה היא עבדה? היא עבדה על פי רוב, זאת אומרת, איך אני אסביר לך? היא עבדה במחנה, כלומר, לעזור במטבח, לא הרבה זמן. אבל דברים שהיו בסביבה. כן, היא רוצה משהו קל ולבוא הביתה וזהו זה. למה היה משעמם לה? כן? טוב, אחרי שסיפרת את כל הסיפור, אז יש איזשהו משהו שהיית רוצה לאחל או לתת איזשהו מסר לאנשים ששומעים את הסיפור הזה, שיצפו בזה? אני מאחל שישמעו, אבל רק מה שיהיה טוב במדינה הזו, שהביורוקרטיה הזו שתרד מעל העם. שיהיה לו טוב, שלא יעזבו את המדינה. אני ברגע שעוזבים את המדינה הייתי אומר בליבי, זה בוגד. היום אני מצדיק אותם. אתה מבין אותי? הרי אין לנו ארץ אחרת. ומה זה הבירוקרטיה? מה אתה מתכוון? כל הפקידות הזו, אז שמע, אלה מוציאים את הנשמה. אני עברתי את זה. אתה יודע, לבנות בית בישראל, איך זה עובר תופת? על מה ולמה? מה שמגיע לך קחו, אבל תנו לנו לחיות גם. תאר לעצמך, נערת לא נגמרת, אתה בניין אתה יכול לגמור אותו. אתה הבנת מה המשמעות הזו? רק בארץ ישראל, עד כמה שידוע לי. אני לא תמים, אני רואה מה שהולך בחוץ לארץ, הכל, שואל שאלות, אני מבין עניין, אבל פה אתה יודע, ממשרד למשרד, ואף אחד לא אחראי. קורה משהו, הוא לא אחראי, אבל שילמת לו, כן? אבל אני, מה פתאום, זה לא שייך לנו. וזה חבל. חבל. שומעים שאתה מדבר מדם לבך. כן. זה נורא כואב לי. לא חבל על הצעירים האלה, אני מצדיק אותם. מצדיק אותם, עוזבים את הארץ. אני פעם, אתה יודע, מי שעוזב את הארץ הייתי אומר בוגד.
איך הוא עוזב את הארץ? ותראה, זה לא שהסקתי מסקנות שהוא צודק ועזב את הארץ. תראה, מי שלא מצליח פה בארץ, גם בחוץ לא יצליח. זה מה שאני ידוע לי, כן? אבל תשמע, ביורוקרטיה הזו כבר קשה. לא כל אחד יכול לצאת מזה. ולא כל אחד צריך לו עורך דין. הרי אתה יודע, עורכי דינים פה משגשגים. פעם היית שומע עורך דין זה תואר. היום זה תואר. זה לא יפה. רק כסף להיות בן אדם. הכסף לא יפתור כל העניינים. כן. אז אנחנו ניקח זה כואב. את המסר הזה לסיום. תודה רבה, יעקב. אני עד היום, אני לא אכפת לו, אל תצלמו אפילו את זה. עד היום אני עוזר לאנשים. אני יכול להראות לך את התעודה אפילו. כן? באיזה מסגרת או... כמה, אפילו לפעמים מבחינה כספית. זה לא שאלה שאני, איך שזה, או לתת להם מנות וכל זה, אני דווקא עזרתי. ולא אכפת לי, אני נהנה מזה. כן? נהנה ממש, אתה יודע מה, זה לא כסף הכל. אני נהנה לעזור. זה ככה התחנכתי בבית. תמיד לעזור. אתה יודע מה, בוא אני אגיד לך משהו אחר. אני לפעמים אני לוקח אוטובוס מכאן, לא צריך רכב. אוטובוס אני נוסע לירושלים. אני בתחנה מרכזית פחות משעה. עולה לרכבת, אני כבר בשער יפו. בשער יפו, אתה יודע, ישנם ערבים גם כן, אני נותן להם. אני לא עד כדי כך אני צריך לסלום. אני רואה אותה עם ילד, מו, תינוק, מחזיקה. תן לה. אז מה? יש לי אפשרות, ברוך השם. כן? וזה טוב. זה טוב, טוב על הלב. זה מה שחשוב. לא יכול את העולם.